לבריאות, שעה בענייני רפואה, סגנון ואיכות חיים, עם אופרה נחמד. ערב טוב ושלום רב, עכשיו 7:07 ומחצה. אתם מאזינים לתוכנית לבריאות, תוכנית שמביאה לכם את החדשות בענייני בריאות, רפואה ואיכות חיים. הערב ליל כ"ב בטבת, ערב חג המולד, ביום השפה העברית, נעשה סדר במה שרבים רבים ביקשו לדעת. מתפרסמות חדשים לבקרים, ידיעות שונות על הנחיות, המלצות חדשות וכל מיני ידיעות אחרות ליטול למי שסובלים מקולסטרול גבוה או מי שסובלים ממחלות לב או סוכרת. הנחיות שונות ואחרות. אז הנה, אנחנו פה לשירות הציבור, שלא יבלבלו אתכם עם הנחיות חדשות. הבאנו את מי שעוסקים ביומיום ובמחקר ברמת השומנים בדם, ונוכל לברר את השאלות החשובות והמעניינות בענייני קולסטרול. בהמשך נדבר על כמה מושגים בענייני בריאות ורפואה. נגדיר בעזרת סמדר כהן, יועצת הלשון, כיצד אומרים אותם בעברית ובעברית נכונה ומעוטה. והשניים שיהיו איתנו, הרופא דוקטור רפי ביצור ודיאטנית ליאורה חובה, הם האורחים שלנו. אנחנו כאן באולפן בירושלים, ז'קלין אלקיים, מיקי מגור ואני אופרה נחמד. קולסטרול. נראה לי שכמעט כבר כל ילד יודע שערכי קולסטרול גבוהים בדם עלולים להביא לסתימה שלהם, ומכאן למחלות ואפילו לא עלינו למוות. הקולסטרול, אומרים המומחים, הפך להיות אחד מגורמי התמותה העיקריים בעולם המערבי. התקף לב, שבץ מוחי, כבד שומני הם חביביו של הקולסטרול הגבוה. דוקטור רפי ביצור, רופא במרכז הליפידים על שם שטרסבורג במרכז הרפואי שיבא בתל השומר, מתארח באולפנינו. ראשית, תודה שהגעת לאולפן, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב למאזינים. הייתה הצפה בשאלות של מאזינים, כל אחד שמע פירור של מידע על הנחיות חדשות, והחלטנו להביא אותך שתעשה לנו סדר, תרגיע בעיקר את מי שחוששים, תייצב את רוחם של המתבלבלים מעודף מידע. אז גם נאמר למאזינים שלנו שאפשר להתקשר אלינו בנושא הקולסטרול, המספר שלנו הוא 1-2-1-2-2-9-5-5-5-5, אנחנו נרשום את השאלות וננסה לענות עליהם. בהמשך כאמור תדבר ליאורה חובה, דיאטנית קלינית ומאסטר NLP לבריאות ולהרזיה, על תזונה נכונה, תוספים וכל מה שכרוך בכך. אז אנחנו מתחילים איתך, והנה עוד לא ישבת על הכיסא באולפן וכבר כמה מהעובדים כאן במתקן שלנו כאן באולפן בירושלים כבר חילו עם השאלות. אחת מהם אני זאת ענת ענת הראל, שהיא קריינית ומגישה והיא עשתה את דיווח התנועה שלנו. אז ענת, נתחיל איתך בשאלה. כן, קודם כל אני סובלת במרכאות כפולות, כי אני לא סובלת, אני לא מרגישה מקולסטרול גבוה וטריגליצרידים בדם. אני די מפחדת, מה זה די? לעשות בדיקות ולגלות כל מיני ממצאים. בינתיים אני יודעת שהרופא שלי יושב עליי חזק ומנסה לשכנע אותי לקחת כדורים. לא כל כך מתחשק לי, אבל ברגע שנכנסת ואופרה הציגה אותך, אני מעדיפה לשמוע על לדווח פקקים בכבישים ולא פקקים בגוף שלי. זה יפה, יפה אמרת. אז בואו נתחיל באמת קולסטרול, כן? אז כולם יודעים שמה? שהמאה נמוך והמאתיים זה... בואו, לפני שנדבר על מספרים, נדבר על עקרונות, משום שהם הרבה יותר חשובים מהמספרים. הנחיות האמריקאיות החדשות שהתייחסת אליהן משוררו הרבה חילוקי דעות, הן בתוך ארצות הברית והן בעולם כולו, כולל באירופה, בעצם לא מחדשות במובן של שני עקרונות הבסיס של הטיפול. העיקרון הראשון אומר שרמה גבוהה של קולסטרול היא גורם סיכון חד משמעי להתקפי לב ומחלות לב וכלי דם. העיקרון השני אומר שהצורך בטיפול
נגזר לא רק מרמת הכולסטרול, אלא גם ובעיקר בעצם מרמת הסיכון הכוללת ללקוט במחלות וכלי דם. למה אני מתכוון? למישהו יש עוד גורמי סיכון, אתה מתכוון? בדיוק. ככל שרמת הסיכון של המטופל ללקוט במחלות לב וכלי דם גבוהה יותר, כך אנחנו רוצים את רמת הכולסטרול שלו נמוכה יותר. ולהפך, אנשים שאינם נמצאים בסיכון, אנחנו במרכאות מרשים להם להסתובב עם רמות כולסטרול גבוהות יותר. שני העקרונות האלה בעצם לא השתנו. מה כן השתנה, וכמו שאני אומר, נתון במחלוקת מאוד קשה. צריך להבין שההנחיות האמריקאיות האחרונות לפני אלה שפורסמו בשבוע שעבר, פורסמו בשנת 2001, שזה במונחים רפואיים בערך פרה-היסטוריה. כי מאז היו הרבה מחקרים. המון, הצטבר הרבה מידע נוסף. והאמריקאים משום מה התמהמהו בפרסום הנחיות חדשות. האירופאים למשל פרסמו את ההנחיות שלהם בסוף 2011, האיגודים הישראלים, האיגוד לטרש תורקים, האיגוד הקרדיולוגי, האיגוד לרפואה פנימית ולרפואת משפחה, פרסמו גם הנחיות בסוף 2011, תחילת 2012. ההנחיות האמריקאיות החדשות שונות בכמה מובנים. המובן הראשון אומר שמי צריך טיפול, אז אין שום ויכוח שאנשים שכבר לקו במחלת לב וכלי דם, או אנשים שיש להם סוכרת, או אנשים שיש להם רמות כולסטרול מאוד מאוד גבוהות, הכוונה היא לרמות LDL כולסטרול, מה שמכולה בפי העם כולסטרול רע מעל 190, שלוש הקבוצות האלה צריכות לקבל טיפול, זה היה וזה נותר. מה עושים עם אלה שאין להם את אחת משלושת המצבים האלה? אצלם צריך לחשב את רמת הסיכון. עד עתה, האמריקאים השתמשו בכלל איזה מחשבון לחישוב רמת הסיכון, שמכונה המחשבון של פרמינגהם, שלקה בהרבה מאוד חסרונות. גודל מדגם קטן, אוכלוסייה מאוד הומוגנית, והם בהנחיות החדשות החליפו את זה למחשבון סיכון אחר, שזכה לביקורת מאוד מאוד קשה. יש בתוך ארצות הברית אנשים שטוענים למשל שהמחשבון הזה נוטה להערכת יתר של הסיכון, דהיינו הוא מחשב ומוציא תשובה של סיכון שהוא גבוה מהסיכון האמיתי. לטעמי ולדעת רבים מעמיתיי בארץ, הוויכוח על המחשבון סיכון הוא ויכוח אמריקאי פנימי שאיננו נוגע לנו, משום שהוא קודם כל הוא אמריקאי לגמרי. בדיוק, ועד כמה המחשבון שנקבע על סמך אוכלוסייה אמריקאית תקף לגברת כהן מפתח תקווה, שאימא שלה מלבוב ואבא שלה מצנעה, אנחנו יודעים שזה לא כל כך מתאים. ולעומת זאת יש מחשבון סיכון אירופאי שנקבע על סמך מעקב של למעלה מ-200 אלף איש ב-12 מדינות שונות, ועבר תיקוף מסוים גם בארץ, ואנחנו יודעים שהוא המחשבון הטוב והמתאים ביותר לשימוש בחולים אצלנו. הוא גם מתאים לאוכלוסיות מצנעה ומלבוב? לאוכלוסיות ממוצא אירופאי ודאי, כי אלה המדינות שנבדקו, והוא נבדק גם בארץ באוכלוסייה מסוימת ונמצא כמתוקף. ולכן ההמלצות הישראליות היו ונשארו בעצם להשתמש במחשבון, סקור, שזה המחשבון האירופאי. בעצם מה שאתה אומר לנו עד עכשיו, שאנחנו לא צריכים להתייחס להנחיות החדשות של האמריקאים. בשורה אחת, זה נכון? בעניין הזה של השימוש באיזה מחשבון סיכון להשתמש, חד משמעית כן. הדבר השני שהאמריקאים אמרו, זה ש ההחלטה על טיפול עם שימוש במחשבון נקבעת על פי רמת סיכון מה שנקרא 7.5% סיכון ללקוט במחלות לב וכלי דם בעשר שנים הקרובות. הבעיה היא שהמחשבון הסיכון שלהם הוא מאוד מאוד תלוי גיל. ואם תציבו באותו מחשבון אדם בן 70, בריא לחלוטין, אין לו יתר לחץ דם, אין לו סוכרת, הוא איננו מעשן, הוא איננו שמן, עצם העובדה שהוא בן 70 כבר מציב אותו בעמדה שהוא צריך לקבל טיפול תרופתי, ועל זה כמובן יש ביקורת מאוד מאוד גדולה, הן בארצות הברית והן מחוץ לה.
הדבר השלישי הוא באותם אנשים שהוחלט שצריך להשתמש בטיפול תרופתי, איך אנחנו מטפלים. עיקר גוף המידע על הורדת סיכון למחלות לב וכלי דם באנשים שנמצאים בסיכון, הוא על תרופות ממשפחה שנקראת משפחת הסטטינים. ואין שום חילוקי דעות בקרב כל העוסקים בתחום בכל העולם, מכל הדיסציפלינות, שהתרופות ממשפחת הסטטינים הם הקו הראשון באותם אנשים שזקוקים לטיפול תרופתי. אז הנה אתה לוקח בחורה יפה, כמו ענת. צעירה יחפית. כן, ואתה עושה עם רמת קולסטרול הגבוהה שלה. בהנחה, איך אתה מתייחס אל? בהנחה ואין שום גורמי סיכון, דהיינו, אין יתר לחץ דם, ואין סוכרת, ואין מחלת לב, אין אישון, ואין סיפור משפחתי של מחלת לב בגיל מאוד צעיר. יש אישון. אישון, אז קודם כל הדבר הראשון שהייתי עושה זה בכלל עושה את המירב והמיטב על מנת לעזור לך להפסיק לעשן. זה קודם כל. ובעניין הזה חשוב לציין שהיום בכל קופות החולים יש סדנאות להפסקת אישון במסגרת סל הבריאות חינם אין כסף. זה גם עם טיפול תרופתי. לא בהכרח. ההשתתפות בסדנאות מאפשרת לך לקבל טיפול תרופתי אם את מעוניינת, אבל את לא חייבת לקחת אותו אם את לא רוצה. והסדנאות האלה זוכות, לפי מה שאני מבין, להצלחה מאוד מאוד יפה בהפסקת אישון. נמשיך הלאה. ואם הפסק לעשן ובעצם אין לך עכשיו כרגע שום גורם סיכון, אני עכשיו מסתכל ואומר מה ערך הקולסטרול שלך, ה-LDL. אם הוא מעל 190, למרות ניסיון של טיפול על ידי תזונה, פעילות גופנית, מה שאנחנו קוראים שינוי אורח החיים, בהחלט יש מקום לטפל תרופתית, והטיפול התרופתי, תרופות הקו הראשון, הם סטטין. תופעות לוואי? כמו לכל תרופה. מהקמול וצפונה, מה שנקרא, לסטטינים יכולות להיות תופעות לוואי. אבל סטטינים נמצאים בשימוש כבר 25 שנה. נלקחים על ידי הערכה של 200 מיליון איש ברחבי העולם, סביבות 30 מיליון איש בארצות הברית בלבד. כך שיש לנו המון המון מידע. תופעת הלוואי העיקרית של סטטינים שקורית בסביבות בין 5-10% מהנוטלים את התרופה, היא כאבי שרירים. זה שיעור די גבוה, 5-10. זה נכון, אבל בואו נסתכל הפוך, ונגיד שבין 90-95% מאלה שיקחו את התרופה, לא יסבלו מכאבי שרירים. עכשיו, אותם כאבי שרירים, צריך להבין, אינם מעידים על נזק בלתי הפיך לשריר, והם הפיכים לחלוטין בהפסקת הטיפול. לא רק זה, אלא ש אם התפתחו כאבים עם טיפול בתרופה אחת מהמשפחה, לא בהכרח יהיו כאבים אם יחליפו את התרופה לתרופה אחרת מאותה משפחה. אז יש רק משפחה אחת, משפחת הסטטינים? זו המשפחה שהיא הקו הראשון. עכשיו, עוד אחד הדברים שהאמריקאים זוכים לביקורת מאוד מאוד גדולה, שהם בעצם בהנחיות החדשות שלהם אמרו, אם צריך טיפול תרופתי, לתת סטטינים, ומעבר לזה לא נתנו שום אופציה. הטיעון שלהם הוא שבאמת עיקר המידע על היעילות בהורדת הסיכון למחלות לב וכלי דם הוא על הסטטינים, וזה נכון. אבל אם נוקטים בשיטה כזאת שיקוב הדין את ההר, מה שנקרא, ושאו סטטינים או כלום מבחינה תרופתית, אנחנו משאירים, כמו שאמרתי, אחוז די גדול מהאוכלוסייה שנמצאת בסיכון, למעשה ללא מענה. אנחנו אומרים להם, רבותיי וגבירותיי, אתם בסיכון גבוה, אבל תישארו בסיכון גבוה. ההנחיות האירופאיות והישראליות בנושא הזה כן נותנות מענה. והן אומרות שאם לאחר מיצוי הטיפול בסטטינים, המטופל לא מצליח לסבול את הטיפול, או שאיננו, או שלא הגיע לערך, מה שאנחנו קוראים ערך המטרה של הקולסטרול, ניתן לטפל בתרופות אחרות. הן תרופות קו שני. הן אף פעם לא היו התרופות שבעיקם אנחנו נתחיל, משום שהעדויות לגביהן הן פחות חזקות. הן קיימות, יש עדויות לפחות לגבי חלק מהתרופות, אבל הן הרבה פחות חזקות. לכן אנחנו נתחיל בסטטינים,
ורק אם אותה, הסטטינים אינם נותנים מענה, אנחנו נפנה לתרופות אחרות. עכשיו תגיד, מי אלה שסובלים מקולסטרול גבוה? זה אלה שלא אוכלים נכון, זה אלה שלא עושים פעילות גופנית, זה אלה שמעשנים, זה אלה שיש להם גנטיקה של קולסטרול גבוה, הכל ביחד. התשובה היא גם וגם וגם וגם. זאת אומרת, עיקר ההשפעה של, על רמת הקולסטרול היא בעצם של המבנה הגנטי שלנו. אנחנו בהחלט יכולים להשפיע על רמת הקולסטרול על ידי אורח חיים, על ידי תזונה בריאה, על ידי פעילות גופנית סדירה. האישון משפיע יותר על רמת הקולסטרול הטוב ומוריד את רמת הקולסטרול הטוב, אבל הוא מזיק מכל כך הרבה בחינות אחרות שבלי שום קשר מומלץ בחום להפיק לאשר. אותם אנשים שרמת הקולסטרול שלהם היא גבוהה בהרבה מהרצוי, לרוב, גם אם ינקטו באורח חיים בריא, שזה מומלץ בכל מקרה, בלי שום קשר. אבל בהרבה מקרים זה לא מספיק. ולכן, אם זה לא מספיק, זה, אלה המקרים שבהם אנחנו פונים לטיפול תרופתי. הטיפול התרופתי הוא לכל החיים? או עד 120, מה שבא קודם. תגיד, יש כאן כמה שאלות של מאזינים, אז אחת מהשאלות, מה הקורלציה בין הקולסטרול לטריגליצרידים, ו... בכלל קולסטרול, מה הפירוש? אוקיי, אז בוא נתחיל מה זה קולסטרול. קולסטרול הוא חומר שומני, שהוא מרכיב חיוני בגוף שלנו. הוא מרכיב של קרומי תאים, הוא משמש אבן בניין ליצירת הורמונים שונים, כמו הורמוני מין וקורטיזול, הוא אבן הבניין ליצירת ויטמין D, הוא אבן בניין ליצירת מלחי מרה. חשוב לנו שיהיה קולסטרול, השאלה היא כמה. כאשר רמות הקולסטרול הן גבוהות, ובעיקר כאשר הקולסטרול הזה הוא ארוז בזרם הדם בחלקיקים שאנחנו קוראים להם LDL, מה שמכונה בפי העם קולסטרול רע, כאשר הרמות גבוהות, הקולסטרול הזה מתחיל לשקוע בדפנות העורקים, וליצור מה שאנחנו קוראים טרשת עורקים, שיכולה להביא לחסימה שלהם ולהתפתחות של כאבי לב, של תקפי לב. טריגליצרידים זה סוג אחר של חומר שומני, הוא משמש בעצם המטבע האנרגטי של הגוף, הוא בעצם החומר השומני שנאגר ברקמת השומן. אין בהכרח קורלציה בין רמת הטריגליצרידים לרמת הקולסטרול, שתיהן יכולות להיות גבוהות או נמוכות, או אחת מהן גבוהה והשנייה תקינה, אין קורלציה ביניהן. כן. אז תגיד לי ערכים, בוא נדבר על ערכים. בסוף, שאלו אותי המאזינים, אז מה הוא אמר? מה צריך לעשות? ההמלצות... ענת אמרה, מה צריך לעשות? כן, ההמלצות, גם האירופאיות וגם הישראליות, אומרות כך. באנשים ברמת הסיכון הגבוהה ביותר, דהיינו, אנשים שיש להם כבר מחלת לב וכלי דם, או שיש להם סוכרת, או שיש להם הצטברות של הרבה גורמי סיכון, למשל אנשים עם יתר לחץ דם, אישון וסיפור משפחתי של מחלת לב וכולי, רמת ה-LDL קולסטרול הרצויה היא פחות מ-70. באנשים עם סיכון, רמת סיכון בינוני, אנשים שיש להם כמה גורמי סיכון, אבל לא רבים ואין להם מחלת לב או סוכרת, רמת הסיכון, רמת ה-LDL הרצויה היא פחות מ-130, ובחלק מהמקרים אנחנו גם נכוון יותר נמוך מזה. ובאנשים שאין להם גורמי סיכון, אנחנו נרצה רמת LDL קולסטרול של פחות מ-160. עכשיו, צריך להבין שזו רפואה. זה לא שאנחנו מכניסים אנשים לתוך טבלאות, ובסופו של דבר, כל מטופל צריך להיות מטופל באופן אינדיבידואלי, כי למשל, ישנם מקרים שבהם אנחנו נעריך את הסיכון אחרת מאשר המחשבון הספציפי שמביא רק, שלוקח בחשבון רק חלק מגורמי הסיכון. אתה רוצה להגיד לי, מסתכלים הוליסטי? אם את רוצה תקריא לזה הוליסטית, אבל אין בזה שום דבר שהוא מיוחד. אנחנו תמיד ברפואה משתדלים עד כמה שאפשר לתפור את הטיפול לאדם הספציפי היושב מולנו במידתו. אז רק רגע, אני לפני שנמשיך, פשוט מחכה לנו על הקו סמדר, כי היום השפה העברית, שבוע השפה העברית, והיות שכמעט בכל תוכנית אנחנו נזקקים לשירות הייעוץ הלשוני שלנו, של הרשות, אז אמרנו הערב נקבט כמה מושגים ונשמע אפילו ממה שאתה אמרת, תכף תשמע, מפי המומחית מה נכון. ערב טוב לך סמדר כהן, יועצת לשון בקול ישראל. שלום לאופן. אז תשים את האוזניות דוקטור רפי ביצור ותוכל לשמוע אותה. סמדר, את יודעת מה? נתחיל במה? בלחץ דם גבוה? יתר לחץ דם? כי זה מושג שהשתמש בו הדוקטור ביצור.
הוא השתמש בשני מושגים אפילו, אחד זה באמת נדבר על הלחץ הדם, והשני, אם תרשי לי, אני אפילו שמעתי אותו אומר תרשת אורקים, אז אני רוצה לנצל את ההזדמנות להגיד גם מילה על המילה הזאת. כן. מה את אומרת? בטח. טוב, אז בואי נדבר על לחץ דם. לחץ דם באמת, מה שצריך לומר כשמודדים אותו, כשמדברים על אנשים הסובלים ממנו, זה לחץ דם גבוה או לחץ דם נמוך. אנחנו בעצם מודדים את הלחץ שעובר בברידים, בעורקים, בסדר? בענייני רפואה אנחנו נעזור ברופא. אנחנו מודדים אם הלחץ הוא גבוה, אם הלחץ הוא נמוך. האקדמיה השרה לו מזמן את השימוש במונח יתר לחץ דם. זה רק בשבוע שעבר, או לפני שבועיים, הייתה לנו תוכנית שאמרו לנו להגיד לחץ דם גבוה, אבל עכשיו אני מבינה שהם כבר מתירים את יתר לחץ דם. אני רואה שגם האקדמיה מוציאה הנחיות חדשות, לא רק הרופאים. אז זהו, הם מתירים, אבל הם לא ממליצים על זה. בואי נעמיד את הדברים על דיוקם באופן מלא. יתר לחץ דם זה פשוט המונח שמשתמשים בו הרופאים, לצערנו. והרבה פעמים קורה שאנחנו כל כך רוצים להישמע יותר טוב ויותר יפה, ואנחנו מכניסים שגיאות בעברית שלנו, כמו שאנחנו הרבה פעמים כותבים הנני וחושבים שזה הרבה יותר יפה מעני, אבל זה בעצם לא נכון. הנני יש לו משמעות אחרת לגמרי מעני. הנני זה הנה אני, זה לא אותו דבר כמו אני סתם. אז במקרה הזה האקדמיה באמת נכנעה למה שקורה בשטח. אם הרופאים אומרים יתר לחץ דם ומשתמשים בזה, אז האקדמיה לא יכולה לעצור את הלחץ הזה, גם את הלחץ הזה, לא רק את לחץ הדם. כן. ואם אנחנו נזוז מלחץ הדם אל העורקים, שהדם זורם בהם, אז העורקים זה באמת צורת הריבוי, וצורת היחיד היא עורק, ולא עורק, כמו שאנחנו הרבה פעמים אומרים, כך גם לגבי עורק תחבורה. עורק. והריבוי הוא עורקים, כמו בתרשת עורקים, כך גם כל העורקים האחרים. אז אתה שומע, דוקטור ביטו? אני אשתדל גם ליישם. כן, ויש עוד משהו שמתאים לנו, יש לנו עוד חצי דקה. אירוע לבבי. אירוע לבבי. הוא לבבי האירוע. זהו. אירוע לבבי. אני לא רואה הרבה לבביות בעניין הזה שמישהו קורא לו דבר שכזה. הדרך הנכונה לומר היא כמובן אירוע לב, כמו שהיינו נוהגים לומר גם אירוע מוח. בעצם האירוע שקורה ללב, זה פשר העניין. לבבי זה דבר אחר, הוא באמת מאוד חביב ולבבי הוא מתוק, אבל זה לא מה שקורה כשיש לנו התקף לב או דום לב, או איך שתרצו לקרוא לזה בשפה הרפואית. כמובן לכל דבר יש ההגדרה שלו. כן, אז סמדר, הגענו ל-7:30, אנחנו חייבים לעשות איזו הפוגה קטנה לעדכון החדשות, כי ריבי גדות כבר נמצאת בחדר החדשות, אז תחכי עוד דקה על הקו איתנו, ונמשיך. אז ריבי, שלך, מיקרופון. ערב טוב, אופרה נחמד, או ערב טוב גם למאזינים, הנה העדכון. גורם צבאי בכיר אומר כי צהל מתכוון להכיל את הפיגוע בצהריים ליד גדר המערכת ברצועת עזה ולא לדרדר את המצב. צהל תקף אחר הצהריים כמה מטרות ברצועת עזה בתגובה לפיגוע שבו נרצח סלח אבו אל טייף, עובד משרד הביטחון. מקורות פלסטינים דיווחו כי בשעות האחרונות נהרגו מאש צהל ברצועה גבר ופעוטה בת 3. ממשל חמאס פתח במגעים עם שלטונות מצרים כדי שיפעלו להחזרת הרגיעה ברצועה. מזכיר האום בן מביע דאגה מהידרדרות המצב בעזה וביהודה ושומרון. סמוך ליישוב אדם, במקום שבו נתקר אתמול שוטר בידי מחבל פלסטיני, הפגינו הערב כמה עשרות תושבי בנימין במחאה על המשך המסע ומתן עם הפלסטינים ושחרור האסירים. עונשי מאסר וכנסות כבדים בפרשת הונאת המיליארד. בג"ץ דחה את העתירה שהגישו ועד ראשי האוניברסיטאות נגד ההכרה באוניברסיטת אריאל. והתחזית מחר התחממות קלה. זה העדכון מחדר החדשות. סמדר, כן. היועצת הלשונית שלנו, אנחנו חוזרים אלייך. אז עזבנו אותך באירוע הלבבי. הלא לבבי, כן. בואי נשתמש במינוח הנכון, באירוע הלב, כן. אירוע הלב, ומתוך כך כבר אמרת לנו שצריך להגיד גם אירוע מוח, ולא אירוע מוחי. אף שגם כאן, לצערנו, אנחנו חייבים לומר את האמת המלאה, אז גם כאן האקדמיה אישרה בעת האחרונה את אירוע מוחי.
אבל כן, אבל הדבר הנכון, הדבר היסודי, המרכזי, הנכון, המדויק, אם אנחנו רוצים לדייק, אז עדיף לומר אירוע מוח, כי אין שום דבר מוחי באירוע הזה, אין לו יכולת מוחית, זה קורה במוח. אז יש עוד דבר אחד, שנמצא פה רופא פנימאי, פנימאי? נכון. נכון אתה, רופא פנימאי? פנימאי. דוקטור אחי ביטוי. כן, כמו צבאי. סבא, נכון. אבל בזה שהזכרת את סבא, אז פתחת לנו בעצם את הדרך השנייה לאיך אנחנו יוצרים בעלי מקצועות ותפקידים בעברית. אז יש לנו באמת סבא, שזה משקל כמו נגר וכתב וצבא. ויש פנימאי, שלקחנו איזשהו בסיס פנים והוספנו לו סיומת אי, כמו בטכנאי. וכמו ב... מה עוד? תכף אני אחשוב על עוד. חזאי אומר... חזאי למשל, חזאי הוא לא בדיוק אותו הדבר, כי הוא גם משקל בעצם, אבל מבחינת השמיעה הוא נשמע אותו דבר, אבל הוא לא נוצר באותה הדרך מבחינת הלשון. ויש לנו כמובן השלישי, שהוא סיומת אן. דיאטן למשל, דיאטן, שיש לומר אותו בסגול ביוד, כמו דיאטה, וסיומת אנג' נוספת עליו כדי לומר שאנחנו מדברים על האיש בעל המקצוע. כן. ופנימאי הוא באמת לא פנימאי, אנחנו משתמשים בסיומת איי כדי לציין את בעלי התפקיד למיניהם. וכן, יפה. ורופא פנימי שפעם היו אומרים. אז הוא פנימאי. אנחנו כבר מבינים שזה לא יכול להיות רופא פנימי, כי כמו שאין אירוע שהוא לבבי ואין אירוע שהוא מוחי, אז גם אין רופא שהוא פנימי. הרופא איננו פנימי. כן. הוא מומחה לענייני פנים. הוא גם לא פלילי. טוב, אז אמרת לנו גם שאנחנו נדבר עם הדיאטנית שלנו בהמשך. נכון, אתם תדברו עם דיאטנית. ובדיאטנית יש לנו באמת שני עניינים לשים לב עליהם. אנחנו נסתפק בזה סמדר, כי ממש ממש זמננו תם, ויש לנו אנחנו פה... אנחנו כבר בדיאטה של הזמן. כן. בסדר גמור. תודה רבה לך, סמדר כהן, יועצת לשון בקול ישראל. ועכשיו, מיקי, את החוב שיש לנו, נתחיל לשלם. תקופה חדשה, מציאות חדשה, עונה חדשה. סדרת המופת הבריטית, זוכת פרסי אמי וגלובוס הזהב, חוזרת לעונה רביעית. אחוזה דאונטון, העונה החדשה, שלישי בעשר בערוץ הראשון. החורף מביא לכם מבול של הוצאות? איך ידעת? מתקשרים עכשיו לישראכרט ומקבלים הלוואה עד 40 אלף שקלים. גדול! חייגו עכשיו כוכבית 66-60. גם בחורף. תכלס, אין על ישראכרט. תכלס! מתי בפעם האחרונה עצרתם כדי לשאול למה? למה הזמן רץ כשנהנים? למה בלאף הזה עולה יותר? ולמה אני, שנוסע במכונית בעלת מנוע קטן, צריך לשלם כמו מי שנוהג במפלצת? אתה לא כמו כולם. למה שתשלם כמו כולם? AIG פרסונל, ביטוח בהתאמה אישית. התקשר עכשיו ותוכל לקבל עד 20% הנחה בביטוח המקיף לרכב. כפוף לתנאי החברה והפוליסה. מחירת סוף השנה ברשת מחסני חשמל. לדוגמה, סמארטפון אנדרואיד 5 אינץ' ב-690 שקלים. מכונת גילוח פיליפס נטענת ב-150 שקלים. מכונת כביסה נפח 7 קילוגרם ב-1490 שקלים. קומקום ב-39 שקלים. מחירת סוף השנה. עכשיו, ברשת מחסני חשמל. המחיר נמוך מדי. במחסני חשמל. ישראלים שמתחילים לאכול את הקרמבו מהביסקוויט קוראים ישראל היום, וגם ישראלים שמתחילים לאכול קודם את השוקולד. ישראל קוראת ישראל היום, העיתון הכי ישראלי שיש. שלום, כאן צבי הנדל, יושב ראש הרשות הלאומית למלחמה בסמים ובאלכוהול. בזמן האחרון מתנהלת מערכה בכל החזיתות נגד נגע סמי הפיצוציות. ברוך השם, המערכה מובילה לירידה של ממש בהיקפי ההפצה. אבל עדיין, בכל שנה מתאשפזים מאות נערים בגלל שימוש בסמי פיצוציות. לכן, נמשיך במלחמה. בבקשה, אל תיתנו לצבעוניות להטעות אתכם. סמי פיצוציות הם סמים מסוכנים. מוגש מטעם הרשות הלאומית למלחמה בסמים ובאלכוהול והמשרד לביטחון הפנים. זוכרים שסיפרתי לכם על עמוס? חבר שלי ששכנעתי אותו להתקין את מערכת הרדאר של אי-וואקס ברכבו? עמוס רולידר זה האיש, פרופסור. את החיים שלי חי עם המערכת הצילה יותר מפעם אחת. אני לא יודע איך כל סטייה מהדרך הייתה נגמרת אלמלא הרדאר של אי-וואקס, אבל בהחלט יכול להיות שלא היינו מדברים היום. רדאר RD-140 מבית SDS. טלפון חיים, זה חשוב. אי-וואקס, כוכבית 50-22. אור
עור ידיים יבש, סדוק או מגורה? קרם ידיים טיפולי פלקסיטול וזה עובד. עור יבש, פלקסיטול וזה עובד. החורף מביא לכם מעבול של הוצאות? איך ידעת? מתקשרים עכשיו לישראכרט ומקבלים הלוואה עד 40,000 שקלים. גדול! חייגו עכשיו כוכבית 6660. גם בחורף. תכלס, אין על ישראכרט. תכלס! קרנבל החשמל! חגיגה של אלפי מוצרי חשמל ואלקטרוניקה. עד 60% הנחה. 60% על תצוגות ועודפים. ועד 35% הנחה על מוצרים חדשים. קרנבל החשמל, גני התערוכה תל אביב, ביתן 13, חנייה חינם. רשת ב', אתם מאזינים לתוכנית לבריאות, עכשיו 7:38 דקות בדיוק, ועכשיו אנחנו רוצים לדבר איתך ליאורה חוברה. בינתיים נשאר, ערב טוב, בינתיים נשאר איתנו דוקטור רפי ביצור באולפן, כך שגם אם יהיה לא הערות או שאלות הזה, אנחנו נכניס אותך בשמחה לשידור. ליאורה חוברה, דיאטנית קלינית, מאסטר NLP לבריאות ולהרזיה. ליאורה, תרופות, תזונה, תוספים, גם אם נבקש לעשות סדר במדף הזה של הקולסטרול הגבוה, האם הוא במוח שלנו? בעצם, בסוף... קודם כל, זה גם כמובן שיש ייצור פנימי של הגוף, ויש אנשים שיש להם נטייה מוגברת לייצור קולסטרול, אבל יש משמעות מאוד מאוד גדולה לתזונה ולאורך החיים שלנו, ויש הרבה מאוד דברים שכדאי לא לאכול, או לפחות להמעיט, ויש הרבה מאוד דברים שאנשים דווקא פחות מכירים שכדאי כן לאכול, שהם ממש עוזרים להורדת הקולסטרול. כן, אז אנחנו נרצה ממך סדר בצלחת, בייחוד דברים שנראה שהיו עד כה כמעט בטוח שלא, או בטוח שכן, וזה אחרת קצת. אז קודם כל באמת, אני דווקא אתחיל מהדברים שמומלצים כן, כמה מילים על שומנים בכלל, אני חושבת שרוב האנשים יודעים שכדאי לא לאכול הרבה שומן רווי, שומן מהחי, מוצרי חלב שמנים, בשרים שמנים, את השומנים הטובים והמומלצים אנחנו מחלקים לשתי קבוצות. בקבוצה אחת אנחנו שמים שמן זית, זיתים, שקדים, אבוקדו, פקנים, ומהקבוצה הזאת מומלץ לצרוך בכל יום מרכיב אחד. ובקבוצה השנייה אנחנו שמים את כל שאר השמנים, אגוזי מלך, אגוזי ברזיל, בחינה, וגם משם מומלץ לצרוך מרכיב אחד, כשגם הכמות היא מוגבלת. הרבה מאוד אנשים חושבים שהם צריכים לצרוך הרבה שמן זית, הרבה אבוקדו. אם זה בריא, אז זה כבר נוכל להרבה. אז הרבה בריאות. כן. אז דווקא המסע של שומנים, גם שומנים טובים, עם המסע על הכבד ועל ההתמודדות שלו עם מטאבוליזם השומן, ולכן אנחנו מדברים על מנה יומית של כף שמן או 10 שקדים, או 10 זיתים, או 5 אגוזים, או רבע אבוקדו, משהו מהמשפחה הזאת. עוד מזונות שמאוד עוזרים, זה מזונות שמכילים סיבים מסיסים, ופה אנחנו יכולים להכניס בעיקר את שיבולת שועל, שאפשר לאכול אותה בצורה דייסה, עכשיו זה חורף מאוד מתאים, או בצורת מוזלי, או גרנולה, או היום מכניסים שיבולת שועל להמון מוצרים, כי באמת ברור הערך התזונתי הגדול שלה, וגם קטניות, שגם הן מאוד מתאימות לחורף. הנה, יש פה שאלה של מאזין, עוד מהחלק הראשון, מאזינה ששואלים... עם לחם, עם פשטן, עוזר לאיזון הקולסטרול, לא הורדת הקולסטרול? מעט מאוד, צריך כמות פשטן די גדולה, שנניח לפחות שתי כפות ביום, והפשטן צריך להיות תחון ורצוי לא אפוי או מבושל, אז לחם זה לא המקור, מי שרוצה לצרף פשטן לתפריט, אז עדיף לשים אותו ביוגורט, ולצרוך נניח לחם שיש בו שיבולת שועל, אבל גם כמות יומית של שיבולת שועל, כדי שהיא תהיה משמעותית, היא משהו כמו 3 כפות, וקטניות, שגם בהם מסיבים מסיסים, שאפשר למנות פה את השועית על צבעיה השונים, גרגירי חומוס, אפונה, דשים. כן. פה אנחנו מדברים על כמות של כוס פעמיים בשבוע, כדי שיהיה פה איזשהו אפקט. דוקטור רפי ביצור, יש לו שאלה. אני לא, אני רק רוצה להוסיף. קודם כל, אני מסכים לחלוטין עם כל מה שאמרה לי אורה. אני הייתי רוצה להוסיף רק שני דברים קטנים. הראשון, נמנו פה השומנים הטובים, השומנים הרעים. יש שומן אחד שהוא הכי רע, וזה מה שנקרא שומני טרנס. שומני טרנס מצויים אך ורק במזונות מעובדים, דהיינו מעשה ידי אדם. לצערי, נכון להיום אין חובת סימון תכולת שומני הטרנס בארץ. אבל אומרים שזה בדרך. אבל אני, מה שממליץ למטופלים שלי, בכל מקום שאתם רואים שאחד ממרכיבי האוכל שאתם קונים הוא שומנים מוקשים, עדיף להימנע.
כי אלה הם שומני הטרנס. הדבר השני זה שהרבה יותר חשוב מלהתעכב על מרכיב ספציפי כזה או אחר של המזון, כן פשטן או לא פשטן, הרבה יותר חשוב מה שאנחנו קוראים תבניות תזונתיות. והתבנית שאולי יש עליה לפחות לגבי מחלות לב וכלי דם את ההוכחות הטובות ביותר, זה מה שאנחנו קוראים התזונה הים תיכונית. אז אני חושבת ליאורה רוצה להגיד איזה מילה על זה, נכון ליאורה? כן, אז אנחנו באמת, הרעיון הוא באמת לשלב את כל המרכיבים, גם באמת השומנים הטובים, קצת לדבר על מוצרים שתורמים לנו את הפיגמנט האדום, שתורם להורדת ה-LDL, הכולסטרול הרע, אין לנו כמעט מרכיבים שמורידים LDL, בעיקר הלייקופן, יש לנו אותו בעגבניות, שמכילות לייקופן, ואפשר לאכול אותם בכל צורה, גם מבושלות וגם ברוטב. ויש את זה גם בפעילות גופנית. כמה שיותר, ורימונים, ושקוליות למי שלא לוקח סטטינים, ופעילות גופנית שהיא למעשה המרכיב היחיד שמעלה את ה-HDL, שזה הכולסטרול הטוב, כן. ולא תמיד כולם שמים לב אליו. עוד מילה אחת, יש לנו עוד דקה וחצי אולי, אפילו טיפונת פחות, בואי תגידי אולי איזה מילה על, או שתיים, על תוספי תזונה. אז יש היום כמה תוספים שמבוססים על חומרים מהטבע ועוד צמחים. הדברים העיקריים שאנחנו משתמשים בהם היום זה שום, שיש עליו מחקרים מערביים יפה מאוד שהוא מוריד קולסטרול. יש את המרכיב של הפיטוסטרולים, שאלה חומרים צמחיים דמויי קולסטרול, והם כאילו מרמים את הגוף וגורמים לגוף להפריש יותר קולסטרול החוצה. יש אנשים שזה מאוד אפקטיבי מבחינתם. יש כמוסות של לייקופן. יש תוסף מזון של, שמכיל קורקום, שעובד בעיקר על השפעה דרך המטאבוליזם של השומן בכבד. חשוב לי להגיד גם לגבי התזונה וגם לגבי התוספים. זאת המילה האחרונה. מאוד חשוב לעשות משהו מאוד מסודר, לקחת תקופה מסוימת כמו 3 חודשים, או לעשות שינוי תזונתי. לבדוק. במשך 3 חודשים, ולבדוק לפני ואחרי, כדי לדעת מה זה עושה לכם. יפה, ליאורה חובר. תודה רבה לך. תודה. ותודה רבה לך, דוקטור רחל מיצור. ואנחנו מסיימים כאן, זו פנינה אלקיים, מיקי מגור ואני עפרה נחמד, מאחלים לכם שמה שיהיה אצלכם גבוה זה שמחת הלב. ואם תרצו, תוכלו להזין לתוכנית במחשבה חיובית אחרי השעה 9.